בעבודת השם. אי אפשר אחרי יום תעני דיבור, מחר לקום כרגיל, להתפלל חסי תפילה, אחרי התפילה. צריך לקום מוקדם מחר, אלה שקמים, בלאוכי, קמים, עושים שעור בבוקר, איך קוראים לזה? שומרים לבוקר? שומרים לבוקר. אתם יודעים זה שומרים לבוקר? אתם בפירוש הפסוק? נפשי לשם, שומרים לבוקר, שומרים לבוקר. מה זה? שומרים לבוקר פעמיים. פעם אחת פתאום הבנתי את הפשט. אתם מבינים את הפשט כמה זה נפלא? יש שומרים על העיר. הם מחכים לבוקר. למה? כל הלילה יכולים לבוא כל מיני שודדים, פושעים, חבלים. מחכים לבוקר. נפשי מחכה לשם יותר משומרים לבוקר, יותר משומרים לבוקר. שהם שומרים לבוקר. שומרים, הראשונה שומרים. שומרים. מה הם עושים השומרים האלה? שומרים, כוונה מחכים. כמו מסענו שומרים, מחכים, ויביאו שאמר את הדבר. שמע את הנבואה של יוסף, את החלום שלו, חיכה כבר פעם אחת, החלום הזה התחיים. זה שומר שפירוש המחכים. גם כן בגמרא ברכות ג' שמר לי על הפתח, השומר שמר לי כוונה המתין. אז אלה שקמים בבוקר לפני עמוד השחר ולומדים, כל הכבוד להם. אבל שיפסיקו את הלימוד 5 דקות לפני זמן שקוראים פתיחה בישיבה, שיקראו תהילים. בהם כל אחד ואחד, יום יש לו יום הולדת, תביא לברכה לשידוך. והיום יש לו אזכרה של סבתא, תביא לברכה לפרנסה. למה לכם כל הסגולות האלה? ספר התהילים שווה הכל. שבו הכל, בכל, מכל. והחכם אחד בדורנו, דוקטור יעקב בזק, מילו שופט אחד אבל לא ירא שמיים. כתב מאמר, לפני שנים ראיתי אותו. אמר, כל מצבי הנפש של האדם, הוא מסיים בתהילים. אחד שהוא שמח, הוא עליז, מסיים בתהילים. ירצה עמו בששון ברנת בחירה, ויתן להם ארצות גויים ועמל לאומים ירשו, בעבור המילים בעצם מתרוננות. תרננה שפתיי כי אזמר לך, נשי אשר פדית, גם משונים כולם תיגע שפתך. ויש גם מצב הפוך לגמרי, מצב של מראה שחורה במנה, דיכאון נורא. יש מזמורים כאלה, יש כל המצבים יש בתהילים, כל מצב הרוח, מלמטה למטה עד למעלה. זה אמר גם רבי נחמן ברסלב, אמר אדם תמיד יכול למצוא את עצמו תחת תהילים. לכן כל אחד יקבל על עצמו, לא רק שאבו בזמן יقرأ פתיחה. 5 דקות בניכן יקרא תהילים לפי החודש. כל התהילים כולו לוקח עליהם 100 דקות. היום זכיתי לגמור כל התהילים, כל התנ"ך, מחלות מלאכים, ב2:50. אתם לא תאמינו. אתם חושבים שאני קראתי על אנשים קרוגים 100 פעמים? לא. קראתי כל התהילים כמו שצריך. קראתי הכל. לא ישנתי, שכבר הפטנטים קצת, איך להילחם קצת בשינה, זה לא פשוטים, לא משנה. אבל קראתי את זה. אחר כך שעה ורבע, הלכה לי עם תשובות המביט. כי יש לנו גאון אחד, שאל אותי איך מרן המביט כותב מילים קשות. הוא לקח ספר המביט. לא קראתי תשובות. תשובות לא מעניינים אותו. קראתי הקדמה של פרופסור בנייחו. בהקדמה מכל מיני לשונות, מרן כתב כך, המביט כתב כזה. אמר לי, אתה אומר לנו שהם דנים רק מבחינת הדעות, אבל הם תוקפים אחד את השני. אז למה אתה מספר ככה? אני לא אמרתי אם זה משלי. זה אמר החזון איש, וזה מתלמתה. בדורנו אנחנו יודעים. הרב עובדיה שיחי, כמה פעמים התווכח עם הרב משאש, היו לו פעמים מילים קשות. פעמים מילים קשות גם נגד החברותא שלו. אמר בשביל פעמים 27 דקות אחרי השקעה, זו מנחה זאת? מנחה שלו חלת עוני ל10. לא, זה סתם, זה בדיחה רעה, לא? הוא מתכוון לתקוף אותו. הדעה הייתה מוזרה בעיניו, אז הוא תוקף את הדעה, אבל בעל הדעה צריכים לומר, אתה משובש. אני נזהר מאוד בכתיבה, לא כותב כלום. אפילו אדם כותב עליי מה שלא יכתוב. למה? מי שלא מבין את העניין, יחשוב שאני מגן על עצמי. אני כותב שהאום טיפש ומשובש, בגלל שאני עושה, לא. ואם הם מבינים שאני סודר. אז אני כותב בעדינות. בדורות הבאים כבר ידעו, מסודר, מה אכפת להם? הם יכולים לכתוב בעדינות. אבל פעם לא ככה, פעם אתה משתלח בשני. אבל בשביל מה הגאון שלנו קורא את ההקדמה הזאת? אין לו מה לעשות. נקרא גוף הדברים, תעיין, סליחה קשה על מרן, קשה על המביט, זה מה שחשוב. אומנם אני קראתי גם את ההקדמה, עשיתי עליה כולה הגאות, אבל זה חבל, לא לאבד זמן בהקדמות, ובפרט לא בהקדמה של חכמים של פעם, בלי עם חוכמה, הקדמה של היום, סתם, שטויות. יש לו גם ספר על הרב חידה ומאמר מרדכי,
מי צודק, זה או זה, אבל אתה לא מבין כלום, אתה רק פרופסור, מה נעשה לך שלא מבין? אתה בא לאחריה בין גדולי העולם, מה אתה מבין? פעם הרב עובדיה שחר, מה כותב שמה? מה פטפט שמה? יש עניינים בהלכה, שהרב חידה סודר, אני בא לך אחרים אמרו מה אמר מדך סודר, לא לאבד זמן. אז קראתי כל התהילים, ואני יודע שבתהילים מצאתי את עצמי כמה וכמה פעמים. כל אחד יכול למצוא את עצמו. כשנפלתי, והייתי שוכב, היה נס שהיד הייתה בסדר. איך אני יכול לשכב 4 חודשים? לשכב 4 חודשים, בלי לחדש כלום, באים חדשים. מי יכתוב לי אותם? ניסיתי לומר למישהו, אתה שלא כתב כלום. הוא מבין מה... אדם שכבה בחומה, מה נעשה לו? אז אני כתבתי בעצמי והפרון. נס יש הפרון בעולם. ונס שאני לקחתי איזה מסכת קטנה שהיא לא כבדה. מסכת תענית, ונבדה לי. אחרי 9 שנים עשיתי אותה, בנס. מסכת תענית היא בכולה גהות והפרון. אחר כך חתרתי אותה. אבל הגעתי כל כך יפות. אז אני תעשם בתהילים. כי יפול לא יוטל, כי השם סומך ידו. כשנפלתי לא מוטל ככה, כי השם סומך ידו שהעד בסדר, וכתבתי חידושים. והיום עשיתי, כל הפסוק כולו, בגימטריה פרון בידו. בדיוק. מה זה? פסוק כתב בשבילי? לא כתב בשבילי. אבל יש בורים בשבילי, מה לעשות? יש. כמה עשיתי עוד פסוק, כתבתי אותו בזמנו. לעולי תורתך שעשועי עזבתי בעוני, ראשי תיבותה ושאין למדלת. עשיתי עוד פסוק. סקותי עד הראשי ביום נשך ראשי תיבות נפילת 3 חומות. כל אחד ואחד יחפש בתהילים, עשה את שמו, עשה את הכל. יש פלא פלאים, תהילים זה כמו 5 תורה. לכן חשוב שאדם יקרא תהילים. כל אדם שיקרא תהילים 5 דקות ביום, לפני התפילה, ככה הרב חידה אומר, לפני התפילה, כדי שהמזמורים של התהילים זומרים כלום קטריחים, לזמור עריסים. כמו תזמור, כמו שאדם קורא זמורות, תפילה שלו עולה יותר טוב. ואחר כך, אם יוכל לשים פרוטה אחת בקופה של צדקה, להתפלל לשידוך, להתפלל פרנסה, תפילות עוזרות, תפילות עושות, תפילות לא כמו שאנשים חדשו פעם, רק תפילה של המקובל או של האדמו"ר או של הבבא, לא, זה לא ככה. תפילת כל פה, וזה בדוק מנוסה, בדוק מנוסה. מי שינסה את זה יראה, כמה פעמים דברים נענים. לכן אדם שלא יבוא לה, היום יש לי יום הולדת, יום יש לי יום בטטה, דברים בטלים. צריך להתפלל. להתפלל את הדרך הזאת, תקום מוקדם בבוקר. אני בימים האלה, בגלל שעמוד השחר מקדים מעט ואני לא שם לב, אז אני עושה קם מהפתיחה וכל הדברים האלה ב6, ככה אני מאחר. לידר מחר אני אשתדל, קום ב6 ו5 ל6. אני קם כולם לעמוד השחר, אבל בכל זאת, אני מאחר. עד שגמור את זה, גמור את זה, ערב פה, כברוש פה, מה נעשה? יש לי גם דרך שאני לא אשכח את הערות. איך אני מעשה שלא אשכח את הערות? בשערה ואין לי זמן, שם את הספר, שם בתוכו דף במקום של הערה. אחרי התפילה, אני יודע, כאן יש לי משהו לכתוב. אני אגיד לכם איזה חידוש שמצאתי בתהילים שלי בגיליון. יחוגו וינועו כשיכור וכל חוכמתם תתבלע. אני לא מחפש גימטריות, אבל לפעמים מילה אחת מוזרה, סלעה שלי בגימטריה. מה אני מפסיד? כמה עולה וינועו? ו' י' נ' ו' ע' ו'. 142 ו' י' נ' ו' ע' ו'. בדור פשוט, למד אתכם דרך של רב נסונה בשעון, בפשוטה מאוד. תתחיל בספרות הגדולות. י' נ' ע' 130, ו' כפול 3 18, 148. מה אומר לכם זה? איזה דבר שהמספר שלו 148? פסח, למה כמה? פסח! זה מזמור של פסח, נכון? עכשיו תראו. יחוגו וינועו כשיכור. יחוגו, יעשו חג. וינועו בפסח. צריכים לשתות 4 כוסות. צריך להשתכר או לא צריך להשתכר? איפה כתוב? כן, ככה כתוב ירושלמי. אם אדם שותה 4 כוסות בפוסקין, שתנו בהפסקות, יצא או לא? אמר לו בשבילה, אמרו לו בשביל להשתכר, איך להשתכר? צריך לשתות כל הכוס, בלי להפסק. זה לשון ירושלמי, בתמיהה. לא אמרו כדי שישתכר, יש פירושים אחרים, זה הפשט כמו שאמרת. עכשיו, כמה צריך לשתות? כמה שיעור הכוס, שיעור רביעית בדרהם? הרמב"ם כותב כמה? זך דרהם, לא אומר, זך, 27. פסוק הזה, יחוגו וינועו כשיכור. פסוק כ"ז.
עכשיו, כמה צריכים לשתות כוסות? 4 כוסות. 4 כפול זך, כמה עולה? 27 כפול 4? 108. איזה מזמור זה? 107. למה 107 על 108? לא חייב לשתות כל הכוס, תאשר מחדש. אז המזמור, והפסוק, והשיעור, והיין, וכשיכור, ויחוג כל לשון חג, ואינו גמטרי הפסח. זה פלא, זה לא בן אדם כותב פסוק כזה. בן אדם לא יכול לכתוב דבר כזה. זה רק מלמעלה. עוד חידוש, יחוגו כמה עולה? י' ח' ו' ג' ו'. 37, מה זה מזכיר לכם? להגלה עומרה, רקודים של להגלה עומרה. יחוגו ואינו, עושים חגים, עושים שמה, קום וחוגה, יחוגו ואינו. אז גם להגלה עומרה, וגם פסח, וגם המזמור. הכל כתוב, הכל. אתה יכול למצוא בתהילים, כולו, פנידים וברגליות. מה לי התהילים שלי בהגאות? אם אני אסוף אותם, עד שאני אסוף אותם ובועוד. אבל כל אחד צריך לקרוא ולטעום טעמה של תהילים. טעם של הסתבכות הנפש של דוד המלך. מי שיקרא תהילים והסתבכות, יכול לראות הרבה ניסים, הרבה ניסים. אנשים חושבים, כשנפלתי, קראתי את זה, עשיתי כוונות. שום כוונות, תפילה פשוטה. להתפלל. כשאדם מתפלל, אפילו יהי חרב חדה מונחת על צווארו, יכול להינשא. והיום יש לנו יום מיוחד, שקראנו כל התהילים 3 פעמים, ועוד שמנו 8 פרקים, כמנהל חתן, שתהיה זכות לא רק בשבילנו, אלא לכל עם ישראל. שיכול לברך ותן לנו גשמים, שמיר אסון ורחם דבר, שישמור על אחינו שמה בתוניס, שהמהפכה הזאת, אומרים מהפכה זוטה, לא מהפכה רבתי, אבל שתרגע, שישארו שיוכל להיגע בהם, לטיפול מסערת ראשם ארצה, ושהתלמידים שלנו ידעו, שלא החוכמה תמיד לבזול, מה עושים אחרים? אחרים בטלים תעלי דיבור, שיבטלו אותה, מה נעשה להם? אנחנו שומרים, אנחנו שמרנים. להגיד שבחון של האחרון שלא שינה. דורות שעברו עשו תעני דיבור, מאז תוקנה תעני דיבור בשנת תרפח, על ידי רבי יצחק אלפיה. וכאן אני קורא לכם את הסיפור שכל שנה אני קורא אותו. שאמר אותה רב מרדכי אליהו זכרו לברכה. אמר, חכם הזה רבי יצחק אלפיה אין לו ילדים. אבל עשה דבר לדורות. לא כולם הם עושים כמו שהוא עושה בדיוק, עושה שלא יאכלו כל היום, שלא יאסוף לו רמזין, מה שיכול לעשות, שיעשה, דרבה. אבל אנחנו לא אוכלים, גם בעיתון סעי אוכלים. עקרנו שלא לדבר ולקרוא כל התהילים. אז הוא, מי היה מכיר אותו? יש לו ספרים בהגדה ובקבלה, הוא נקר כאדם, תלמיד חכם גדול, פוסק, אבל היה ירא שמיים גדול מאוד. אז הוא, רבי מרדכי אליהו סיפר את המעשה הזה לבבא סאלי, אמר לו תביא לי את רבי יצחק אלפיה, רוצה לשמוע מפי. מה היה? בשלהי מלחמת העולם השנייה, תקדמו הגרמנים מכיוון ארץ ישראל, הגרמנים הארורים, רצו להשאיר זכר לעם ישראל. מה יש להם לעם ישראל? מה יש להם? כותל עתיק, כותל מערבי. פצצה אחת נאמרת. יש להם קבר רחל אמנו, אז מה קבר רחל אמנו? הכל. סולח. אמרו, לכו ונחידים מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד. ככה כתב היטלר, יימח שמו והזכרו שהוא ספר מלחמתי. מיין קאמפף. מיין זה פירוש שלי, קאמפף זה מלחמתי. מלחמה שלו. אמר, אין עם בעולם ששמר על האופי שלו. 2000 שנה. לא נשתנה כלום כמו העם הזה. מה הכוחו של העם הזה? זה יכול להיות. הוא רוצה ברמה להשמיד אותו. אז וכבשו, והגיעו. רק בצפון אפריקה לא הגיעו. אבא אומר שהיום רם הארורים, אנחנו גמרנו מהדובים שבאירופה, עכשיו נמשיך עם הקופים שבאפריקה. אמרדאו לך עם הקופים שבאפריקה נפלו, הגיעו לקופים שבאפריקה, חשבו אותנו קופים, כן, אבל הם בני אדם. אז כי הגיעו שמה הייתה מפלתה, שם הייתה תבוסתה. הגיעו לארץ ישראל דרך מצרים. כל הסדיקים המקובלים בארץ ישראל עתירו תפילה. התחילו לחלק את הסדיקים משני עפר. אתה תלך לאור החיים, אתה תלך לרמב"ם, תלך לבין בעל הניס וכדומה. והנה, רבי יעקב אבוחצירא הגיע בחלום, הוא קבור בדמנהור, קבור במצרים, הגיע בחלום לרב אלפיה. אמרו, למה אתם לא באים אליי? למה אתם הולכים לכולם? שכחתם אותי? אמרו, איך נוכל לבוא? מלחמה עכשיו, איך נוכל להגיע לשם? אמרו, תדאג, דע לך, אני קברתי במצרים רק להגן עליכם. אתם יודעים מה זה? הוא בא ממרוקו. מורה צריך או שימות בעירו, או שיעד ארץ ישראל. לא, הוא עמד שמה. באתי להגן על איש בארץ ישראל.
אתה חייב שתבוא. בבוקר הרב אלפיה נכנס למשרד של המושל הבריטי בירושלים, זה בשנת 45-44. הוא הודיע לו, אני רוצה לנסוע למחרת ברכבת של החיילים. המושל המום מהבקשה, מהופעה בלתי צפויה, לא קבע פגישה, אני רוצה לבוא עם החיילים. אתה חייל? לא, רוצה לבוא. רס"ל אמר לו, לך מפה. אבל היה שם השוטר יהודי, אמר לו, שמע, תזהר, המרב הזה לא מתעסקים, זה מורגל בניסים, לומד בניסים. אמר לו, מחר הרכבת נוסעת ב7. אמר לו, אני מבקש ממך, אני גומר תפילה רק 7:30, תחכו לי. ב7:45. אומנם מתפלל כוותיקים, אבל אני מתפלל בכוונות, לאט לאט. הרכבת תסע מחר, במקום ב7, ב7:45. בחייך, עד שגיע אותי. זה כבר יותר מדי. אתה דרך כמו פועלים, תפלל בעלות השחר, תפלל ברכבת. למחרת, הרכבת מלאה חיילים, ולא יצליחה לנוע. ב7 לא יצליחה לנוע. הוא אמר, כאן יש פה משהו. הביאו טכנאים, טכניקות, שום דבר, כלום. אבל רופא הגיע, אמר, סע. השתגע. מה זה? הוא בתפילה שמה בכוונות, עוצר את הרכבת. עוצר אותה. זה אסור בעמי. טוב, אחר כך היה שם 3 ימים על יד ביעקב בן בחסרה, ועוד 9 אנשים. ידוע שביום השלישי כבר הצבא הגרמני ניגף. היה שם באל עלמין, במצרים, ניגף שם, והיה שם ההפעלה בלילות, ותיחס עלינו בסן מוות. פתאום הדליקו אותם שמחה רבה. הרב חזר, המושל כבר ידע, קיבל את פניו בתחנת הרכבת. אמרו, עכשיו אני יודע שיש אלוקים בעולם, והוא אלוקי ישראל, לא אלוקים, לא אלוהים שלהם, אלוהים אחרים שלהם. זה סיפור מיוחד ממנו. אם שמע אותו מפיו, הביא אותו לספר את זה לבבא סאלי, זה משהו מיוחד. שאני אספר לכם הרבה מרדכי אליהו בעצמו. סיפור שקראתי אתמול. סיפור מאוד יפה. זה מלמד אותנו הדרך הנכונה. יש כאלה חושבים, אני לומד בישיבה, אז אני יודע הרבה מושגים. כשאני בסדר יהודי מחלל שבת, מה אני אגיד לו? תדע, אתה חייב שחילה. אם היית במסנדרין, זורקים עליך אבנים, זורקים אותך מלמעלה, אז תמות. יחזור בתשובה עכשיו, כי אתה מלמעלה. טוב, סנדרין הלכו, אל תבלבל לי את המוח. זהו. אבל מרדכי אליהו היה חכם. הוא היה חסיד הקדושה. היה מחמיר חומרות בלי סוף. כל יום חייב לו טעם בשר בקר. למה? ככה. אולי שזה פרימה, אולי שזה משהו. אולי בשבעים טרפיות, נבודכם רחתריה, מן הדין. אין שום בעיה. הוא לא טעם. פעם הרב עובדיה שיחי אמר על הרב גורן, הרמב"ם כתב אין שמחה אלא בבשר בהמה. מה אתה לא אוכל בשר? אתה צער בעלי חיים. מה זה צער בעלי חיים? סבח אל-חיר. סבח ראשי תיבות צער בעלי חיים. ככה אמר. אבל מרדכי אליהו, אף אחד לא ידע מזה. הכל בשקט. היה הולך לחסר, והבאנו פירות, אם זה פרי מרסן אוכל, אם לא אוכל. זה הפרי הכי יפה, אבל איפה הוא גדל? בארגנטינה. בארגנטינה. אז אני אגיד שארגנטינה יותר טוב מישראל? בשום פנים. פעם הביא לי משם, אמרתי לי, איזה זיתים יש פה. זיתים גדולים, אין לכם כמותם בארץ. יטעם הרב מזמן, הוא לא טועם. אחר כך הרב לקח את הקופסה, רק כתוב שם, גדלים בקיבוץ עין גידי. גידי, ויינה. התחיל לאכול, התחיל לברך. אמרה, עכשיו ראית איזה טעים? אמרו, בוא תראה איפה גדלים, בוא! זה בארץ-ישראל גדל. בארץ-ישראל. כזה חזק, תקשיב, בחוכמה, בתבונה. בא ידי אחד, חוסר, אמרו הרב, עסקים הולכים על הפנים. כל מה שאני עושה, חושך ואפלה. אפילו למכור כל מה שיש לו, בתים, חנויות וכל זה, לא ישלם את החובות שלו. אמרו, אתה מסכים שאני אהיה שותף? שותף איתך, אמרו, די. בשמחה רבה, לא צריך להשקע כלום, תהיה אתה שותף שלי. אמר לו, עכשיו העסקים שלך, העסקים שלנו. אמרו, כן, העסקים שלנו. העסקים שלנו פתוחים בשבת? אמרו, הרב, פתוחים בשבת, מה אני אעשה? חייבים. אמרו, אין דבר כזה. העסק שלי לא יהיה פתוח בשבת. אמרו, בלי שבת אי אפשר להרוויח כסף. אמרו, אבל העסק שלי עכשיו, סיכמנו שותפות, לחסנו ידיים. אתה לא תוכל לומר לי שזה מרותו ברב. מילה. העסק שותף, מכאן ולבא סוגר בשבת. אמרנו. טוב, הלך. אחרי חודשיים 3, בא בידו צ'ק. אמר לו, הרב, יש לי ברכה בעסקים. פלא. מה שאמרתי שבת,
הסכין פורחים, פורח באדם ובהמה, הסכין פורחים. זה החלק שלך. לקחת צ'ק, אמרו עכשיו אני יכול לעשות בזה מה שאני עושה. אמרו ודאי, זה שלך. אמר לו, קח אותו, תכני בו ספרים. אמרו איזה ספרים? תכני מסתרס. ספרים תן אותם לילדים שלך, שלהם ספרים של תורה בבית. זה קדוש השם. זה קדוש השם. לא שאדם ילמד תורה, שאחר כך ילך לרחובות, ויזרוק אבנים על אוטובוסים, ויהפוך פחי זבל, וישבור את הרמזורים. זה לא דרך של תורה. דרכי הדרכינו, זה לא דרך. החילוניים, אתה תדע לדבר איתם כמו שצריך, תחזיר אותם. תחזיר כמה וכמה כל יום. היה פעם הרב שוויקה, שהנכד שלו זה סמנכ"ל של בנק פגי, תלמיד חכם. אומר לו, לומד בית ספר היה. אבל כל יום חזר הביתה, והביא פרופסור מנחם שווה, לא מנחם, זוכר את שם אביו מה שמו, פרופסור שווה. רצו פעם לעשות אותו נשיא המדינה. בגין רצה לעשות נשיא המדינה, כמה שחותם מה, נשיא המדינה דתי, זה לא שווה. זה פרופסור שווה, פרופסור לא שווה. לא שווה, לא צריך. כל יום מקדיש 5 שעות עם הבן שלו, לומד איתו. יודע הכל. לקח ספר עצן, הערות רבות מאוד. התנאים והמוראים וראשיים, מאיפה אתה יודע? לא יודע, הוא לומד. אז הסבא שלו היה רב במצרים. תמונה שלו מגולח, נראה אדם פשוט. בא לתל אביב וחבר הרבנות כאן, יותר מזמן, רב עובד השייחים, ידידי וחביבי, שיוסף ממלכת ההרון. יום שבת רואה אוטובוס נוסע בתל אביב. עלה לאוטובוס, התחיל לדבר איתם. רבותיי, זה שבת, שבת מתנה יקרה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. תסחו בשבת. למה אתה עושה את זה? כולם ירדו, ועל אמר כלום, ירדו, כיבדו אותו. תדע איך לדבר, תדע באיזו שפה לדבר. תחזר בתשובה. אם חושבים שאתה בן אדם משונה, הדתיים דוסים משונים, הם לא משונים, חכמים הרבה יותר. היה אחד, בית משותף, שיש בו דתיים ולא דתיים. ולן שבת, הילד הקטן הם אביו, ורואה הוא עודה במעלית. רבא, זה לא יהודי? הוא לא, זה יהודי. אבל הוא לא יודע שאסרו במעלית. לא יודע. הוא אמר לו, כבוד הרב, אני לא ידעתי שתקדקך. חשבתי תגיד, אני לא יהודי. עכשיו שאמרת, אני יהודי, אני מבטיח לך. כל פעם שאתה פה, אני אעלה ברגל. עכשיו אני עולה ברגל. מה אפשר לעשות מיהודי? לכן, אם ינסה לנו בעזרת שמי ישיבה, תלמיד החיים כאלה, שיחזרו בתשובה, בטוב טעם, אז התדמית הזאת, המיתוס הזה, שדתים עם אנשים מרחפים, ייפול, להפך, כל אחד ואחד יחשוב. אני עליי להחזיר בשנה הזאת 10 אנשים. לא בוויכוחים ולא בכפייה, אלא בדוגמה האישית. אם אתה יש לך דוגמה אישית, ידעו. כזה צריך להיות. הלוואי ילדים שלנו ילמדו כזה. זה מה שאומרת הגמרא. ששמיים תאהב על ידיך. שיאמרו, אשרי מי שלמדו תורה. אשרי אבי שלמדו תורה. אשרי רבו שלמדו תורה. אנשים שלא למדו תורה, תראה מסכנים. מה הם עושים שם? יש בתי ספר שהמורה צריך להיכנס להם רובה בכיס. אחרת יהרגו אותו, יחתכו אותו. אם לא יהרגו אותו, יהרגו את האוטו שלו. אם לא תן להם ציונים, פחות מ8, אחר כך נמצא גלגל אחד, פנצ'ר. יחליף השני, גם השני, גם השלישי, גם הרביעי. בסוג הוא יסב גם את הראשון, גם את השני, גם השלישי, גם את הרביעי. מה יעשה? ינס לתוך הבגז' 4 גלגלים, זה כבר יותר מדי. אבל זאת המציאות, זאת המציאות. ויש ילדים מסוכנים, אבל מתורה להפך. אל תאמרו, כיוון שהם ככה, אז אנחנו מותר לעשות קצת פנצ'ר אחד, עושה אחד. לא עושים בכלל. תורה צריכה להראות, אנחנו לא צריכים לראות מה עושים ברחוב, להפך, צריכים להתעלות עליהם. אז שלאט לאט גם הם יעלו, גם הם יתקרבו לקדוש ברוך הוא, ונזכה כולנו לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.